קישובית. כן. כניסה, יציאת אודיו וכניסת מתח לקישובית למיקרופון. קונקטור RCA, בננה פשוטה של מתח, 12 וולט, 1 אמפר או חצי אמפר. מחברים את המתח למיקרופון, מחובר לספק רגיל. בעזרת כבל מעריך RCA מצד לצד, ניקח את אותו צבע בעצם, לא משנה איזה, העיקר שמשתי הצדדים הוא יהיה אותו צבע. מחבר ליציאת האודיו צד אחד, ואת הצד הנגדי, אם השתמשנו בלבן במיקרופון, בקישובית, אנחנו נשתמש בלבן שוב, ונכניס אותו לכניסת האין של האודיו במכשיר ההקלטה. בוא נראה. ב-HR4 זה הכניסת RCA העליונה, כתוב ליד האין, ובתחתון כתוב אודיו, לחבר אליו. יופי. אל המיקרופונים, אל הרמקולים, אל הרמקולים, כדי שנוכל לשמוע, אנחנו נחבר את הכבל של המיקרופון, של הרמקול בעצם, את הכבל של הרמקול, ליציאת האודיו, שכפי שאתם רואים זה הכניסה התחתונה במכשיר ההקלטה. הגדרות. אנחנו נגיע למצב לייב ועל המסך מחשב. מסך מחשב רואים טוב. עשינו על המסך מחשב.